שלום וברוכים הבאים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שהצטרפתם, זה לא מובן מאליו בינינו. תנו לנו תפרים בבקשה מההפגנה בבלפור, לפני שאנחנו מתחילים כאן, התחילו שם עימותים, יש השלכות ביצים, זה הבנתי שזורקו שם כיסא של כתר. למה רק של כתר הם זורקים את הכיסאות? כי לא אין כיסאות אחרים בעולם, זרקו כל מיני דברים, אבל דינה דיין, את חוזרת משם, תקשיבי, את נראית לי בשוק עדיין לגמרי, מה עובר עלייך? אני חוויתי שם חוויה לא נעימה. מה? תנו לנו את הוויז'ואל, חבר'ה, חגי, כן, תן לנו. כן, אפשר וויז'ואל ברקע. הייתי בהפגנה, אחר כך הייתי בריאיון עם ריקלין. ניסיתי ככה, טוב, לא קשור אחד לשני, אבל כשירדתי בחזרה לאוטו, זאת אומרת, ירדתי ועליתי לכיוון, חניתי ליד בית הנשיא, אז ירדו לי שני חבר'ה, דגלים שחורים, וירקו עליי. ירקו עליי בגלל הכיסוי ראש, לא בגלל משהו אחר, הם לא זיהו אותי. הם פשוט הלכו מולי בזה, עם דגלים על ה... איזה דגלים? דגלים. שחורים. שניהם עם כאלה, דגלים שחורים, שני חבר'ה. צעירים? כן, ירקו עליי. פשוט ירקו עליי. מה, את הולכת ברחוב? אני הולכת ברחוב. אני הולכת פשוט ברחוב ירושלים. מה, זה מפליא אותך? זה מפליא אותך? כן, זה, כן, מפליא אותך. אז זה יפסיק, הנה, אני מקווה שלמדת. כן, בני, בני, זה מפתיע מאוד, זה מפתיע מאוד. זה מפתיע, ברור שזה מפתיע אותך, אבל זה לא קרה בחיים. זאת בדיוק השיטה. בחיים זה לא קרה, אני הייתי בהרבה הפגנות. מה זה הדגלים השחורים? מה זה הדגלים השחורים? מה זה היה קודם, להיכנס ולחזל את... בני, אני מבין את ה... אני לא אגיד שמחה, אבל את הניסיון לתפוס טרמפ על העניין הזה. אבל מה אמרו על יאיר נתניהו? עזוב טרמפ, אנחנו מדברים על אירוע שקרה. אני אומר לכם, שיש, שברגע שהקו הפיזי נחצה, והוא לא מילולי אלא פיזי, זה אומר שמי שפוגע בך פיזי, אתה מרגיש סערת נפש, אני פעם הייתי איתך באולפן טלוויזיה שקרה איזה אירוע פיזי לי, אני אומר לך, דינה, זה דבר... זה דבר מעבר. חטפת סתירה. נכון, וזה היה דבר נוראי. ובסוף זה לא מייצג את המפגינים, זה לא מייצג את כולם, לא צריך להיות... לא, אבל יש, אבל יריב, תשים לב, אנחנו כותבים כבר כמה ימים בפייסבוק, בטוויטר, סליחה, עזבנו את הפייסבוק, שיש פה אווירה, אווירה של אלימות, ויריקות על אישה ברחוב, זה אלימות. א', זה אלימות. תקשיב רגע, אז... ועדיין, מפה ועד להכליל את כל ההפגנה... יריב, הלכתי ברחוב... אני הלכתי ברחוב הזה, הלכתי ברחוב הזה כאישה דוסית. זה מה שהלך ברחוב מולם. לא הלכה דינה דיין, מפלגת העבודה, שמאל, אישה שמאלת. הלכתי ברחוב, אישה עם כיסוי ראש. ככה הלכתי ברחוב הזה. והם הלכו מולי, והם הרשו לעצמם לירוק על אישה עם כיסוי ראש, שהולכת לבד ברחוב. אני לא יודעת מה להגיד לך. אני, קודם כל אני נסערת, זה ברור. אבל זה גם, זה משתק. דבר כזה משתק. ואני קודם כל, אני שמחה בשבילהם שבעלי לא היה לידי, כי הוא פשוט היה מפרק להם את הצורה. אבל זה לא, זה האווירה, ואנחנו רואים עכשיו את התמונות, האווירה אגרסיבית מאוד, אלימה מאוד. אני קודם כל, אני כמובן יכולה להבין, הנה הוא בדיוק מסמס לי, אני יכולה להבין כאילו את הכעס וכו', אבל אני רוצה להגיד עוד משהו שכשהייתי בהפגנה, זה ככה, גם כל האנשים שהלכו מולי, גם זה היה כל כך... אני מבינה את הכעס, אני מבינה את הזעם, אני מבינה גם את הכתובת, ואני אמרתי את זה לריקלין כשהוא ראיין אותי, הכתובת היא ראש הממשלה, אני מבינה את זה. אבל יחד עם זה, החציית גבול, ואני מרגישה שאנחנו הולכים לחציית גבול, אני מרגישה שההפגנות הולכות לכיוון הזה, זה קו מסוכן, אנחנו כחברה מסתכנים פה, ואני חושבת שצריך רגע, צריך רגע לעצור שנייה. אני ככה אני מרגישה. זאת אומרת, אם אנשים מרשים לעצמם להסתובב ברחוב ירושלמי רגיל, אנחנו לא ב... ולהתנהל בצורה הזאת. כן, ואגב, בתמונות שאנחנו רואים, אז המפגינים שם מנסים להפיל את הגדרות, רוצים לעלות על הבסטיליה. בני, כל הסיפור של הבסטיליה הרי זה אלימות. זה להחריב את הבסטיליה. בסדר, זה... השאלה מה יצא מזה. בסדר, אנחנו מדברים על... ברגע ש... ביום שקרתה הבסטיליה... קודם כל, כשפרצו את הבסטיליה, זה היה יותר רק צמלי. כי היסטורית לא היה שם אף אחד כמעט. לא היה שם, היו שם כמה מסקדים שישבו שם. חמישה אנשים או משהו כזה, אז זה אקט סמלי.
אבל השאלה היא, מה רוצים להשיג פה? כאילו, איך אפשר בכלל להשוות את זה לבסטיל? אני הייתי שם, חייב להגיד לך שירחו אותי מאוד יפה. היום הייתי שם, הלכתי עם בן כספית וירחו אותי יפה, והיו אנשים נחמדים ודיברו. אבל אני כל הזמן שאלתי אותם, אמרתי להם, אתם פלרטטים עם האלימות. כל הדבר הזה, כל איזה סוג של... לא פלרטטים. הדגל השחור הוא אלימות. קודם כל, עצם היותו דגל שחור הוא בעיניי סמל של אלימות. ודבר שני, יש לנו כבר תקדימים מהעבר. שאמרו על יאיר נתניהו, אנחנו נתפוס אותך ואנחנו נעשה... אז מה זה? זה לא אלימות. תראה, דבר ראשון אני אגיד לדינה שאני אוהב אותך מאוד, וזה ממש חשוב, כאילו שאני... חבל לי שהיית צריכה לעבור את החוויה הזאת, והיה לנו גם כאן באולפן כמה פעמים שאנשים מהצד שלנו דיברו עלייך לא יפה, וזה קטן עלייך, תוכלי את זה, לך זה הדבר היחיד שאני יכול להגיד, שהייתי יכול הייתי כאן מחבק אותך. אבל לא בשלושת השבועות. עכשיו לגבי ההפגנות האלה. תשמע, אני עוקב אחרי ההפגנות האלה מהיום שהם התחילו, באמת. אני חושב שספק אם יש מישהו בישראל שעקב אחריהם כמוני. זה היה הדגם מלכתחילה. מ-2017, אלדד יניב עומד על הבמות שם וקורא למצור על בלפור, קורא למנוע מהמטוס של ראש הממשלה להמריא מנתב"ג. אני מדבר איתך כבר לפני 3 שנים. יש שם גילויי אנטישמיות, הגיעו לשם חרדים שאמרו להם, תורידו, אני רוצה להזכיר לכם, תורידו את הזקן, תורידו את הכיפה, קריקטורות מזעזעות, עזוב את נתניהו, על מנדלבליט ועל כל בן אדם שלא הסכים איתם, אלה אנשים אלימים שהמטרה שלהם היא שיהיה אלימות ברחובות. אני אומר לך, בתור בוגר, הייתי אומנם ילד, אבל אני זוכר את זה די טוב, ויש לי אחים גדולים, אז אני זוכר את האווירה. אנחנו נמצאים היום, כבר לא היום, כבר משהו כמו 3 שנים. ב-3 בנובמבר 1995, אם הם היו חולים, הם באמת היו נכנסים לבית ראש הממשלה, מוציאים אותו משם והורגים אותו בלינץ'. שנייה. הדבר הזה, כל השמאל יודע אותו. היו משם מיליון סרטונים של גזענות, של אנטישמיות, של אלימות. כל מי שמסתובב בקבוצות האלה, תשאל את דינה, אני אומר לה את זה כבר 3 שנים, שמסתובב בקבוצות האלה ורואה מה נכתב שמה, יודע שזה בדיוק העניין. הבעיה הגדולה של השמאל, ואני אעשה כאן משהו אחר קצת, אני לא חושב שזה השמאל. אני חושב שזה אנשים שתפסו טרמפ על השמאל. אני לא אוהב שמצמידים לי את המטורללים שלי, ואני לא רוצה להצמיד להם את המטורללים שלהם. הבעיה של השמאל הישראלי היא שהקאט הרדיקלית, האנרכיסטית והפתולוגית הזאת, פשוט פתולוגית, השתלטה על המיינסטרים של השמאל. עם כל הכבוד, בואו נסתכל בסוף במבחן התוצאה. כן. אז מה שיש לנו פה אירוע, זה אירוע מאוד מגונה, מכוער, כולנו איתך, אבל צריך גם לקחת את הדברים בפרופורציות. כל מה שדובר על האלימים, מ-2007 אמרת שהם האלימים. 17. כן. לא היה פצוע אחד. זה שקר. לא היה. היה לפני שבוע. לפני שבוע בבלפור. שלחו לי תמונות, ליקודניקים, רגל שבורה, בבלפור. רמי פרץ שניתן לגרוף לאדם הסגרה. אני אומר לכם, מה שעברה... שאירוע תג מחיר אחד, שאני אביא לכם משבוע שעבר מהשטחים, שאיך מכים פלסטינים ואיך פוגעים בחיילים, זה הרבה יותר ממה שהיה כל... אבל הנה, תראה, אינו על 2017. תגיד לי, אבל מישהו נותן איזה כיבוד בימים? תראה את ההבדל בין יריב לביני. תראה את ההבדל בין יריב לביני. האיש כשזרקו אני לא לוקח את השמאל ומדביק אותם אליהם, אבל יריב, הקצף על השפתיים שלו, קצף? השנאה שלו, אתה עכשיו נתת פה מונולוג שכולו שנאה. אתה מבין, תג מחיר זה הימין. מונולוג שכולו שנאה. א', תג מחיר זה הימין, בהחלט זה בא מהימין. ואני אומר עוד פעם, אני לא עומד מאחורי כל כללה ובוודאי לא כל יריקה. אבל מפה, ועד להציג את החבורה הזאת, שרובה אנשים שעשו במדינת ישראל הרבה מאוד דברים, מה זה הזמן? אנשים שיש להם קבלות במדינת ישראל. להציג אותה, להציג אותה, לא נטרפה דעתה, חלק מהם נטרפה, להם דעתם אנשים האלה נחושים, האנשים האלה מקריבים, האנשים האלה אומרים, מקריבים, אתם לא מגנים את הפלירטוט הזה עם האלימות, אתם לא מגנים. אני אגיד לך מה אני מגנה, אני מגנה אלימות, זרקו אבן על בנק, לא שמעתי אף אחד מדבר על זה. אני א', מדברים על זה בוודאי, ועדיין אם אתה שואל אותי האם זריקת אבן על בנק היא משולה לאלימות שיש לך מתג מחיר, אפילו מתקרבת לזה, התשובה היא שלילית, כמובן שנגד, אבל החוכמה המאוד מאוד זולה הזאת, לקחת אירוע אחד קטן נקודתי, ולהציג אותו, כאילו מדובר פה באוכלוסייה שלמה שרוצה היום שואל, דינה, להרוג אנשים, זו טעות מוחלטת. איפה הם הרגו לך כאילו? על הסמלה. על הסמלה? לא על הפנים. לא, הייתי גם עם הסמלה. אוקיי. אבל לא יודעת לאן הם כיוונו, זה הגיע לסמלה. אוקיי. אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה להגיד לך את זה גם, יריב. אני חושבת שבאמת השמאל הישראלי קצת הלך לאיבוד בשנים האחרונות. אני מרגישה את זה, אני מסכימה איתך. לא כל פסיכי אני רוצה שיהיה מוצמד אליי. אבל אני חושבת שקצת אנחנו מפספסים, ועם הפספוס הזה אנחנו גם מפספסים את הציבור הישראלי.
את, את הציבור הישראלי הגדול, שבסופו של דבר היה יכול לבוא ולהתחבר אלינו ברמות הכי עמוקות, אם היינו מדברים אליו בשפה הנכונה. מה זה בשפה הנכונה? אני מדבר עברית. אז אני אגיד את זה. יריב, תן לי להגיד לך את זה. לא מוריד את השפה, לא מעלה את השפה. השמאל הישראלי בנוי בשנים האחרונות על שנאה. הוא חד-ממדי, הוא חד-ממדי. הוא כן ביבי, לא ביבי. שנאה כלפי אחר, שנאה כלפי... עם השמאל הישראלי, תן לי להגיד את זה. השמאל הישראלי בנוי על המדינה, תן לבני לדבר. נורא נוח להיות יחד בעיתות כשהכל בסדר, אבל כשיש איזה אחד שעושה איזה מעשה מטורף, אז כולם פתאום נסוגים אחורה. בני, איזה מעשה מטורף? לא, מעשה מטורף כזה, לראות. עכשיו, אני אומר לכם... מה? עוברת אישה ברחוב, לירוק עליה? בסדר, בקיצוני, זה בסדר. זה לא רצח. זה לא מה שיריב אומר. של השמאל כנגד ראש הממשלה ומשפחתו, חצתה כבר מזמן את כל הגבולות האדומים, ומשום מה לא עושים כלום, אבל כי אין... בני, אתה עוקב אחרי יאיר נתניהו בטוויטר? שמאל לא למד כלום. אתה מדבר איתנו על שנאה? האיש הזה חי משנאה. נתניהו חי משנאה הזאת. אני אגיד לך למה זה קורה. כי השמאל לא למד שום דבר מרצח רבין. פשוט לא למדו כלום. אולי אנחנו גם אשמים ברצח רבין. אתה יודע. אוקיי, אז אנחנו גם אשמים ברצח רבין. צריכה להיות ביקורת. טוב, אבל אני חושב שזה זמן טוב. זה זמן טוב. לא צריכה להיות הסתה, ומה שקורה פה זה הסתה בלתי פוסקת. הנה, כפרה עלייך. מי שיגע בך, אני אפרק לו את הצורה, נקרא אותו. נקרא אותו. נבלות, ירקו לי עליה, נבלות האלה. אני אראה לכם מה זה. טוב, יאללה, פרסומות, תחזור אחרי זה. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10. לידיעת מר אופנהיימר כותבים לי, רחם עם חברוני נרצח במהלומות לום ברזל על ידי שני בריוני שמאל מעמותות ברק ב-99, כשהפגין בצומק למען נתניהו, ותראה... נרצח? נרצח? נרצח במכות. במהלומות ברזל מאנשי ברק? תראה, אף אחד לא זוכר את זה אפילו. נו, באמת. אתה זוכר את זה? ברור, אתה זוכר את זה, איתמר? תמתן את ההצהרה קצת, כי זה היה מקרה שלו פה ענך או משהו כזה, והמשפחה שלו ביקשה לו להגיד שהוא נרצח, אבל לא צריך את זה, כי אהוד ברק בשנת 99 בקמפיין לקח את הכסף ומיליון יישובים מהעמותות בשביל לזכור בריונים שיתנו מכות לאנשים בימין, לדוגמה בצומת מילות. על זה מדובר, על זה מדובר. כן, אבל שם אני אומר לך כי... אוקיי, טוב. האם הם היו פעילי שמאל או חרב, והאם זה הארץ? בסדר, טוב, בסדר. אז נחזור לאלטלנה בנפזור. אז קודם כל לגבי המענקים, 380 אלף עצמאים, קודם כל הכל יצא, כבר כסף בבנק. היום הכסף בבנק הוא כבר לא אצלנו, הוא בבנק, הם יראו אותו מחר, כי יש פער בזמני בין שעה. הם רואים את הכסף מחר. מחר. כולם רואים את הכסף מחר? 380 אלף עצמאים ו-20 בעלי שליטה, שהמענק מוצא 4,700, סך הכל שחררנו, הממשלה שחררה, מיליארד. 800? איך אני יודע שהם קיבלו את זה? איך אני יכול לדעת שהם קיבלו את זה? זה מה שאני רוצה לדעת. טוב, אני סתם לפני זה רוצה להגיד לכם, אני דיברתי היום עם אלוף ידלין, הוא אומר שאם באמת ישראל היא זאת שעושה את הפיצוצים באיראן, זה אומר שזה לוקח הרבה מאוד קשב מראש הממשלה. אם, לכאורה, על פי מקורות זרים וכל הדבר הזה, זה המון שעות של ישיבות, שתדעו, צהל, המוסד, המלל, אם קורה שם מבצע מטורף באיראן, כל יום מתפוצץ עולה לשמיים שם איזה מפעל, אם זאת אכן ישראל ומדובר במבצע מטורף של ישראל, זה לא... זה אני אומר על סתם, נזכרתי עכשיו שתדעו כאילו שקורה פה משהו, אוקיי? וימים יגידו מה, מה הסיפור. עכשיו בואו נדבר על הכלכלה. מי רוצה להתחיל? אני אשמח בנושא המענקים. תראו, זה לא עניין עכשיו באמת רק של שמאל וימין וכו'. יש בעיה עם המענקים האלה. זה שזה יגיע לאנשים הביתה, זה נכון. אני מכיר את המערכת, המערכת כבר קיימת מהפעימות הראשונות, זה לא איזה הישג גדול עם כל הכבוד. גם צריך להזכיר לכל הפוליטיקאים שזה לא כסף שלהם, זה כסף שהציבור שלהם מיסים כל השנים. אז קצת פרופורציות. אבל מה שקרה זה טעות איומה. לוקחים אנשים ונותנים להם כסף על סמך ההכנסות שלהם ב-2018, ומתעלמים מההכנסות שלהם כרגע. זה כולו ירידה של 25%. זאת אומרת, שאנשים שעדיין ממשיכים להתפרנס לא רע, יכולים לקבל את המענקים הגבוהים, ואנשים שהעסק שלהם נסגר, אם ב-2018 היה להם הכנסות נמוכות, הם מקבלים פירורים. השיטה הזאת היא שיטה שגויה, שלא פותרת את הבעיה של מי שצריך באמת לקבל את הכסף. היו צריכים לעבוד הפוך, ולראות קודם כל מי נמצא על הכנסה אפס, לאותם אנשים שבהכנסה אפס לתת את המענקים, אחר כך לראות גם איך מתחשבנים 2018. אני חושבת שלא צריך כרגע להתחשבן. אני חושבת שהמצב באמת
זה מה שקורה כרגע בחוץ. המצב הוא קשה, הוא גם נהיה יותר קשה. יש אנשים שנמצאים ברגעים אלה לפני פינוי מבתים. אני אישית מול עשרות משפחות שנמצאות במצב מאוד מאוד קשה, אוקיי? כרגע אני חושבת שצריך לשפוך, זה נשמע נורא, אני יודעת שכל הליברטיאנים פה באולפן יעוף להם הסכך על מה שאני אומרת, אבל צריך כרגע לשפוך כסף על הציבור. שופכים, רק לא לאנשים הנכונים, הם לא שופכים. שופכים למי שממשיך להתפרנס, ומי שנמצא עם אפס הכנסה לא מקבל. אז תנו לי להגיד רגע. זה הבעיה. אתה אמרת הרי שהכסף הזה בא ממשלמי המיסים. בוודאי. משלמי המיסים האלה בסוף יצטרכו את כל הכסף הזה ששופכים. או ילדיהם. מאיפה זה יבוא? תקשיבו, עוד פעם, אפשר בסוף לעשות את ההתחשבנות, אבל כרגע להגיע למ... אבל רגע, תנו לי להגיד, מה שיריב מציע כרגע, זה תהליך שייקח זמן. לא, בכלל לא. אני אומר, מי שהיום עם אפס הכנסה, צריך לקבל היום מענק. מי שסגר את העסק. לא יודע, אני לא מבין בכלכלה, אבל איכשהו אני סומך על איך שזה מתנהל, אני יודע. לא מבין. איך אתה סומך על זה, אבל... אבל אני אומר שבאופן... כי הוא סומך על ביבי. כי הוא סומך על ביבי, נקודה. אני סומך על ה... למערכת. אוקיי, יכול להיות שהיא לא, היא פגומה והכל, אבל פגומה, זה מה שיש. היא פגומה, אוקיי. בני. בסדר, אבל באופן והיא שלי, נגלית במערמה עכשיו. אנחנו לא צריכים עכשיו. להגיד שצריך אוקיי, לשפור אני רוצה, בינתיים נתניהו מרכיב צוותים חדשים שמארגנים את הדברים האלה. יש לנו, מה, יש לנו ציוץ בעניין הזה לגבי הטיפול. לרגע אתה חושב שנתניהו פעם מתייחס ברצינות לקורונה, הוא מגייס מומחים וכו', ואז אתה מגלה שגם אחד השופרות בערוץ 20 יושב שם לתת עצות. איזה ייאוש, זה חיים לוינסון מצא יצא ללימור סמימי הנדרה שלנו, שעכשיו היא לא תבוא לפאנלים, כי היא הצטרפה שם לחיזוק החוסן, דיון גיבוש אסטרטגיה, בקיצור, דיונים, הנה לימור שם מימין. אני רק רוצה להגיד לכם, כן, שלוינסון ככה מזלזל בה, כאילו זה שהיא בערוץ 20, אז זה פוסל אותה, אז את הדוקטורט שלה היא עשתה להערכות לאיומים לא קונבנציונליים, בעיקר טרור ביולוגי ומגפות, הפוסט-דוקטורט שהיה מחקר בינלאומי על ביו-ביטחון בארצות הברית ובישראל, רגולציה על מדע תחת איומים ביולוגיים עתידיים. בשנים מאוחרות יותר חקרה את מערך ההיערכות הלאומי לחיים בישראל. עכשיו היא כותבת על ההיערכות לאי ודאות ותרחישים עתידיים גלובליים בבריאות, אנרגיה וביטחון. כמה שטחי, כמה שטחי. זה לא מאוניברסיטת הנג'אח, זה מסטנפורד, מברקלי, מזלזל בבירזן. אוניברסיטת המצוינת. אני לא צוחק. לא, כמה? אוניברסיטת טובה. יש לנו קטע שלך, עוד קטע, סליחה, ביר זה את זה, אוניברסיטה מעולה, מעולה, באמת מעולה, באמת מעולה, אנשים באים מכל המוח, ברור, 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 כן, בואו נראה עוד קטע בבקשה. איך זה קורה הפעם? באתר תנועת עומדים ביחד מופיע מיזם חדש, איגוד המובטלים, שמוצג בטופס ההצטרפות כאיגוד שמתיימר לייצג 800 אלף מובטלים ומובטלות בישראל. בקבוצת הוואטסאפ שלומדים ביחד, מודיעים בכירי הארגון על הקמת איגוד העצמאים. אורי ולטמן מראשי הארגון כותב לאנשיו: אנחנו מובטלים ומובטלות החלטנו להקים איגוד כדי שנוכל להיאבק ביחד על הביטחון שלנו. עכשיו אנחנו קוראים לכם להצטרף אלינו. טוב, בקיצור, הניסיונות לרכב על מצוקת האזרחים, ארגוני שמאל, אתה רוצה להגיד על זה משהו? פעולה מבורכת, וזה לא פעם ראשונה. אני אומר לכם שאנשים מרכזיים בעומדים ביחד, הם גם הניגו את מאבקי ההתארגנות העובדים בבתי קפה ושל מנצרים. איך שהם נמצאים בכל המאבקים? לא, אבל לא נכון. עם האתיופים. רגע, שנייה. כי זכויות אדם זה דבר שכולל. ברור, רק זכויות אדם. ראינו הערב את הזכויות אדם עם דינה שלנו, ראינו את הזכויות אדם. איך אתה נהנה? אני לא יודע תחשוד שאתה אפילו שמח שזה קרה. ממש לא, ממש לא. אבל תראה, אתה נהנה מזה, שאתה מזכיר את זה. ממש מחייך. לא שמח. אגב, עידן רול, חבר הכנסת עידן רול, צייץ ציוץ מעניין היום. אפשר לראות אותו? יש לנו אפשרות לראות את הציוץ של חבר הכנסת עידן רול. הממשלה הזו הופרת את החוזה הכי בסיסי מול הציבור, זה שמחייב אותה להגן עלינו בעת משבר. בנוסף, ההחלטות שלה לא מבוססות על נתונים ונגועות בשיקולים פוליטיים. לכן אין לה לגיטימציה להורות על סגר מלא, והציבור לא צריך לצייץ. זה בדיוק דוגמה של משפט לא לוגי. כאילו, מה אתה רוצה? שהציבור לא יצייץ בכלל? בגלל שאתה אומר שלא צריך לציית, אז איפה אנחנו... תקשיבו חברים, אבל... יש לך איזשהו רצון שאתה תראה, וזה נכון גם לציוץ של לוינסון, שתראה בסוף, במקבלי ההחלטות, במצב קיצון כמו עכשיו, אנשים מקצועיים... הציוץ של לוינסון גנר על אחד אנשים, אחי, ולא נביאות בזה מדבר. פוליטיות... תראה, אבל אנחנו... שנייה, שנייה. בעזרות של נתניהו. ששמה, מעניינים פוליטיים?
אני חושב שכן. אתה חושב שכן? אני חושב שכן. אני חושב שכן. היא היום מנחה בין היתר הצהרות לטובת נתניהו. אבל יש לי תחושה שאנשי שמאל... זה לא חוצפה, אתה יודע למה אתה עושה את זה? למה אתה עושה את זה? כי אתה שונא נשים. איזה? אתה רואה אישה חזקה, אתה לא יכול לראות את זה. אתה מסוגן, אתה שונא נשים. אתה פסיכולוג, אתה עכשיו כבר באמת יודע בדיוק מה קורה לי. פשוט הציוץ הזה שכאן שהיה פה הוא ציוץ טיפשי, פשוט מאוד טיפשי. לא, אבל כאילו... אני רוצה לדעת שיש את האנשים הכי מקצוענים בתחום הטיפול בקורונה. אני רוצה לראות שם מנהלי בתי חולים, אני רוצה לראות שם אנשי בריאות. לא אנשים שהם בסדר, אבל אנשים שהם היום פעילים פוליטיים. הוא חבר כנסת, הוא יכול להגיד שלא לציית לחוקים, הוא בבית המחוקקים. בוא נפתור, אבל שנייה, אבל לא, אבל עדיין, חבר כנסת מצייץ לא להישמע להנחיות. תגיד לי, לאן זה יגיע? זה יגיע לזה שחברי כנסת יצייצו, לא להגיע לא להישמע להנחיות. אני אגיד לך איך אנחנו יודעים מה הסיפור האמיתי מאחורי הציוץ הזה. דמיין לך שבמקום עידן רול, זה החבר הכנסת מיקי זוהר. זהו, סיימת את הסיפור. אשכרה. אשכרה. מה למה? מיקי זוהר אמר שלושת הכפים, כוח, כבוד וכסף, עשו כאילו הוא פגע בז'בוטינסקי. ומי? אלה שהכי אוהבים. בוא אני אגיד לך מה שאני אמר. שלעידן רול יהיה את הכוח של מיקי זוהר, תאמין לי, ישבו לו על הראש כל שעתיים. עכשיו אני... אבל אתם מפספסים פה משהו. אולי אני הומופוב. כן, בדיוק. אתה אמרת את זה, אתה יכול לתבור אותי. בדיוק. זונן המזוגן, הומופוב. אני טרנסופוב. טוב, יאללה, בסדר, בואו נצא לפרסומות. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10. טוב, אנחנו צריכים למהר להמשיך, בואו. אני נגד להטיל ספק בפקידות. אפשר להטיל ספק בפוליטיקאים, אבל בפקידות, בוא, חזקה שהמערכת מדווחת דיווח אמת. זאת אומרת, אני רוצה רק... בפרקטיקה מאוד מעניינת מה שאמרת. נכון, לא, אבל אני... דווקא מקובלת במקומותינו. מה? מה זה היה? אנחנו לא מטילים ספק בפקידות. לא להטיל ספק בפקידות כאילו? אנחנו מדובר פה במלאכים? אני אגיד לך מה הבעיה. צביקה האוזר הוא מנושאי דגל הממלכתיות. הימין הערכי. כן, הממלכתיות יש לה פלירטות. פלירטות מאוד מאוד מסוכן עם הפשיזם. נכון. אוקיי, זה אומר שאם לבן אדם יש על הנייר מכתבים שלו את סמל המנורה, עכשיו אסור לנו לפקפק בו. אוקיי, וכאן... קידוש הממלכתיות. בעצם צביקה האוזר. לא, אבל זה נכון. תן לי קודם להתעצבן, ואז תירגע. רגע, שנייה. תן לי קודם להגיד את דברי ההבל שלי. ואחר כך אני ארגע. אל תגיד שממלכתיות ופשיזם. אני חושב שכל בן אדם, כל בן אדם, דרך אגב, ביבי שבא לא ואומר, יש פה נציג של מדינה, לא אכפת לי מה המדינה, ארצות הברית, מדינה במערב, כן, ארצות הברית, צרפת, בריטניה, ישראל, שאומר, יש פה נציג של המדינה, ואסור לך לפקפק עליו, פשיזם טהור. הוא לא אמר שאסור לפקפק. הוא אמר שלא להטיל ספק בפקידים, ודווקא פקידים במדינה... מתוקנת צריך להיות חלק של נבחרים וחלק של אנשים שממונים. אחד... מפריע לשני, אחד מקלקל לשני, ואחד מאזן את השני. ככה מתנהלת מדינה מתוגנת. בכל העולם יש מתח אדיר בין הפקידות ובין הנבחרים. וככה צריך להיות, למרות לפעמים שזה מדבר שטויות והשני מדבר שטויות, אבל ככה זה, זה לא ישתנה. אחת הבעיות של הימין, אחת הבעיות הקשות... האוזר לא אומר פה משהו יוצא דופן. הוא אומר, הוא אומר דבר עושה דופן. זה להגיד, אנחנו מפקפקים בפוליטיקאים, אנחנו מפקפקים בנבחרי ציבור. מה זה מפקפקים? הם כולם מושחתים כבר. כן, אבל בפקידים אנחנו לא נפקפק. בסדר, בפקידים וגם אמונים, תשים רק לב, מחליפים אותם באיזשהו שלב. בני, תשים לב שלא מחליפים אותם, כי זה קביעות לכל החיים. ברור, אי אפשר לפטר. למה? ככה זה השירות הציבור. בגלל הוועדים, בגלל שיש ועדים, אי אפשר לפטר. כשאתה יועץ משפטי, או כשאתה חשב, וככה המדינה הזאת מתנהלת, ויש פה שלטון של פקידים, אחד הקשים, והימין הישראלי לא השכיל לעשות פה את השינוי, ובאמת שתהיה פה משילות, ושאנשים שנבחרים גם יהיו אלה שיעשו, יתבו את הטון, כי בסופו של דבר יש פה פקידים שמתנהלים שאני אישית מטילה ספק ביושרה שלהם או ב... השאלה מה זה פקידים? האם אנחנו מדברים על יועצים משפטיים? אז כן, דינה, זה התפקיד שלהם, גם למי שנבחר, לשים ברקס ולומר, אדוני, יש בכל זאת בדמוקרטיה זכויות גם למיעוט. אתה לא יכול להפלות... הכל טוב ויפה, אבל איך יוצא לו משפט מהפה של אסור להטיל ספק ב... אסור, אבל אני אגיד לך מה.
צבי האוזר הוא אכן חלק מהימין מהממלכתי שחסר היום במדינת ישראל. זה לא, זה לא ימין קומוניסטי וזה לא ימין פשיסטי. זה ימין ממלכתי, ימין של הדר ביתרי, ואתה יודע, מקומו דרך אגב בליכוד, לא בכחול לבן. אבל חבל שבליכוד... אני מציע לך לקרוא מאמרים של צבי האוזר עד ההתבטאות הזאת מהשנים האחרונות. התאונות הקשות האלה קורות בישראל, בבית ג'אן, כפר דרוזי, אתמול. לינץ' בפקחים של רשות הטבע והגנים שבאו לחלק דוחות. בעברית, לינץ' זה שבן אדם, זה כמו רצח. לינץ' זה שבן אדם לא יוצא בחיים. ניסיון לינץ', אוקיי, סליחה, תודה על התיקון. ניסיון לינץ' בפקחים של רשות שמורות הטבע, רשות הטבע והגנים, על זה שבאו לחלק דוחות על בנייה בלתי חוקית. אוקיי, בבקשה, תתחיל, אדוני. אני אתחיל, זה גם לא ניסיון לינץ', זה התפרעות אלימה. שברו להם את כל החלונות באוטו. הם לא היו הורגים אותם. אף אחד לא רצה להרוג. הם גם לא היו הורגים. זה לא מה שקרה ברמאללה. כן, אז בואו נוריד שנייה את הטונים. זה התנהגות אלימה, היא מגונה וכולי. ואחר כך צריך גם להסתכל על המציאות. המציאות היא שבנושא הבנייה במגזר הדרוזי, ובכלל במיעוטים במדינת ישראל, הם מופלים לרעה, יש את חוק קמיניץ, יושבים להם על הצוואר, לא נותנים להם להתפתח, לא נותנים להם לבנות. התחלת להגיד משהו הגיוני, ועכשיו אתה מקלקל. לא, אבל מה לעשות? לא, כי זה בדיוק ככה, אבל... בסוף צריך להסתכל על האירוע הזה במכלול שלו. אני יכול לבנות בניין איפה שאני רוצה, אני יכול להחליט... לא, אבל יש לך אפשרות לקנות... מה זה הדבר הזה? לא, ביהודה ושומרון, הוא חושב שליהודים והיו והורסים לך, מה אתה... אפשר להגיד משהו על מצוקת הדיור הדרוזית? זה דבר... תגיד, בבקשה. אז תנו לי רגע להגיד, בתור מי שקצת מכירה את זה. היום אתה חי בכפר דרוזי, אין לך איפה לחיות. אתה תבנה קומה שלישית על ההורים שלך, קומה רביעית. עכשיו מדובר על אנשים שבדרך כלל... סליחה, בתל אביב קרים במגדלים. לא, אבל אתה יכול... אבל יש אישורי בנייה למגדלים. אבל בתל אביב אתה יכול ללכת ולקנות בית. כרגע בהרבה כפרים דרוזים, תקשיב למה שאני אומרת, בני, אין אפשרות לא לבנות ולא לקנות. אי אפשר ללכת לגור בעיר אחרת. אבל כי אתה רוצה לחיות בכפר. מה זאת אומרת, אם אנשים אין מקום בתל אביב הולכים לגור בעיר אחרת? ההבדל בין מה שקורה אצל הדרוזים, ועוד לא דיברנו על הבדואים, ששם בכלל, בדרום, כבשו את צפון הנגב, כן? בלי עירייה אחת. אפילו לא 2% את צפון הנגב. כבשו! ועכשיו תראו קטע מיהודה ושומרון, בבקשה. הנה תיעוד של שיחה בין פעילים של ארגון לוי לבין קצין משטרה. הטרקטור הזה לא עושה ביטוח אצל שלמה סיקס, ולא עושה ביטוח אצל קרנות. הוא לא עושה ביטוח. רכב פלסטיני יכול לנסוע בלי טסט, זה מה שאתה אומר? רכב פלסטיני צריך לעשות טסט אצל הרשות. ואם הוא לא עשה טסט, אתה יכול, מה אתה עושה כשוטר? נותן לו להמשיך לנסוע חופשי? רגע, העבודות שלהם מותרות בהתאם למדיניות של אדמר בנימין ושל משטרת בנימין. טוב, זה חלק מתחקיר של ערוץ 20, על זה שטרקטורים נוסעים בלי רישיונות, כל אחד עושה מה שבא לו, וזה גם על הבנים, הבתים של הפלסטינים, יריב אופנהיימר ידידי, בשטחי C, לא בשטחי A ו-B. למה? כי התפיסה שלכם שהאדמה היא שלהם, והם יכולים לעשות שם מה שהם רוצים. אתה רוצה שוויון באכיפה? תיתן שוויון בזכויות. אתה רוצה שפלסטינים יעשו לך טסטים והכל? תן להם להצביע ולקבוע מי יהיה שר התחבורה. לא נכון, לא נכון. זה מה שאתה רוצה, זה מה שתקבל. גם אדם שהוא לא אזרח ישראלי והוא תושב ישראלי, הוא צריך לציית לחוקים של המדינה. מה? אבל אתה לא יכול זכויות בלי חובות. איזה זכויות אין להם? אין להם, אין להם. לא, לפרלמנט שקובע למשל את החוקים האלו. הפרלמנט הפלסטיני. למה הם לא מצביעים? מי קובע מקור? למה הם לא מצביעים? שאין להם בחירות לפרלמנט ישראל. למה? לא, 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 בגלל זה הם לא מצביעים? יש להם פרלמנט. טוב, ביציץ. חבר'ה, ביציץ. הוא יכול להפיד אותך. מציץ. אפרופו, תפסיקו לריב, מחבל ניסה לרצוח חייל, הרצל חג'אג' בצאץ. מחבל ניסה לרצוח חייל, שבוע אחרי אמא של המחבל מבקשת תושבות, היא פלסטינית, מבקשת תושבות קבע, שר הפנים מסרב לתת לה תושבות קבע, במזרח ירושלים היא רוצה, מפני שהיא לא מגנה, ואף מאשימה את החיילים ברצח בנה. הוא דקר, חייל פצע אותו קל, מגבניק בעיר העתיקה,
והחיילים הרגו אותו. המוקד להגנת הפרט עותר בשמה, השופט נותן לה הוצאות משפט על סך 10,000 ש"ח מהמדינה, המדינה מערערת, והשופט נותן 150,000 ש"ח, והנימוק, השר פגע בעקרון השוויון והכבוד של הים המחבל, ונותן, מבטל את החלטת שר הפנים, ונותן לתושבות לאימא של המחבל. עכשיו תשמע, אדוני, שמעודדת את האירוע. כן, לא, זה יכול להיות שיש פה איזה לקונה בחוקים או משהו כזה. עכשיו, אני לא יודע מה הבעיה. אין לי מושג אם זה השופט שמאלני מהקרן החדשה, או שזה לקונה בחוק, או אני לא יודע מה. אבל משהו רקוב בממלכת דנמרק. משהו רקוב, אם אמא של מחבל מקבלת תושבות, כן, מקבלת תושבות במדינת ישראל, משהו רקוב בממלכת דנמרק. לא חסרים הורים של מחבלים שהם אזרחים ישראלים, בין היתר גם בימין. נכון? אף אחד לא רוצה לשלם. לא תושבות ולא אזרחות. תן לי דוגמה לאחד שמעודד את המחבל. לא, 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 לא. רגע. אם היא מעודדת, לא, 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 לא. שנייה. איך שהיא מעודדת? תן לי. יש לך את הפרסום. השופט אמר את זה בעצמו. אם היא מעודדת, תאשים אותה לסתה. שוב אני אשאל, לא, אבל אתה אמרת משהו. שנייה, דינה, בואי נדבר על עובדות. השבאת אותה עכשיו לאימא של מחבלים ישראלים. אני מבקש ממך שתיתן לי דוגמה אחת של אימא למחבל ישראלי שהצדיק את המעשה. אני אומר לך שהיו לא מעט... אל תתחמק, תענה לשאלה שלי. אני אומר לך שהיו לא מעט אנשים שנתנו גיבוי למחתרת היהודית, זה אחד. תן לי דוגמה. ושתיים, אני אגיד לך יותר מזה. תן לי דוגמה. אני אומר משהו מאוד פשוט. תן לי דוגמה. לא, אני לא בחקירת משטרה פה, תירגע שנייה. מה אתה צועק? שנייה. אלימות, אתה יכול להעמיד אותה לידי. היא אימא של מחבל. היא אימא של מחבל. אז היא הובילה את המחבל הזה לעולם, שלא תקבל אזרחות לעולם. גאולה אמיר היא אזרחית ישראלית? כן, כן, כן. אז תיקח לה קודם את האזרחות ואז נדבר. שמעת את גאולה אמיר פעם אחת יוצאת נגד יגאל עמיר? פעם אחת? שמעת אותה? לא שמעת אותה. מה אתה שואל? שתוק, ואל תגיד לי פסיקה. אתה בחיים לא תגיד לי שתוק. אני מתכוון לכך שבמשך שנים יש מידה לא מבוטלת של מעורבות פוליטית ומעורבות של בעלי אינטרסים באופן הניהול ובקו העיתונאי של החברה הזאת. איך אתה יודע? אבל לא הזנת לשיחות הטלפון שלהם. הדברים האלה נפרסו באין ספור תקריות ועדויות בפרשות נתניהו השונות, כולל עדויות של ניר חפת, של נתניהו עצמו, של בלווטניק הבעלים, ארי הרו. אנחנו יודעים שראש הממשלה מעורב עד צוואר במה שקורה בערוץ הזה. לא, אין די, אתה תיתן לי לענות על זה. יושב כאן אדם שאמר שאזרח ישראלי שנרצח על ידי מחבלים, המשפחה שלו אמרה שזה לאומני רק כדי לקבל כסף. אדם שבזמן ההתנתקות... אתה מוציא דיבה עכשיו, אבל אני פשוט... איתמר. אין אדם שבזמן ההתנתקות קרא למלחמת אחים בזמן שנעצרו 6,000 איש. איתמר. אוקיי, אל תגיד לי לא, אף אחד, תקשיב לי טוב, אף אחד. לעולם לא יגיד לשתוק. ואתה ראש מנצחות, אתה רוצה לדבר שיתוק? לא, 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 לא. מה אתה בוא, תגיד לי מי אתה בצלח? איתמר, אל תצעק עליי. אינון, תעשה סדר. אל תצעק עליי, לא חבר שלך ואתה לא צועק עליי. איתמר, הציבור ישפוט. אני רגוע מאוד, סך הכל הוא פסיכופט, שצועק עליי. שציבור ישפוט. שפסיכופטים צועקים עליי, אני עונה, זה הכל. איתמר, די. יש טענות בחדשות 13 שהפיתורים שם נעשו על רקע פוליטי, שבעצם מדובר בהתערבות של נתניהו בתוך המערכת, ועושים שם כל מיני פיתורים של אנשי שמאל. בני, מה אתה אומר על זה? הבל הבלים. אני לא אלך לטונים, אני חושב שזה הבל. ההפך הוא הנכון, ההפך הוא הנכון. הרי אפשר להגיד על אחד מהערוצים האלה, 12 או 13, שיש שולטת שם רוח נתניהו, כמו שהם אומרים. ההפך הוא הנכון, כמה ש... אם אתה ברוח נתניהו, אז מפטרים אותך, לא הפוך. אבל, ואני רוצה להגיד, אני הסתכלתי על הפיתורים שהיו שם, ראיתי מי האנשים שפוטרו, אני חושבת שיש שם מגמה ש... קצת לא בסדר שמסתירים אותה. אם עושים שם איזשהו סוג של רענון כלכלי סלש ניקוי עורבות, והופכים את הערוץ הזה מתוך אג'נדה מסוימת, שהיא דרך אגב, היא בסדר. זאת אומרת, אם הערוץ רוצה להפוך להיות יותר מרכז או מרכז ימין, ומבחינתו לעשות שם איזשהו רענון, למה לא אומרים את זה? כשהם באים והם בעצם... אבל אף אחד לא יגיד את זה, כי אין דבר כזה. למה? אנחנו יושבים בערוץ. יש עיתונאים, יש אנשים שמרוויחים הרבה כסף, או שיקולים כלכליים שמפטרים אותם, וזה חבל מאוד, אבל זה לא שיקולים כלכליים. לא צריך לפטר אף אחד. שנייה, אני מכירה... ודבר שני, יש עיתונאים טובים ועיתונאים לא טובים. אני בכלל לא כופר, ברור, אבל
שם. אני לא כופר בעניין, אני כופר לחלוטין בעניין של ימין, שמאל. כשאתה עיתונאי, אתה עיתונאי, גמרנו, מה זה משנה? תראו, ברק רביד הוא עיתונאי שהביא הרבה מאוד סקופים, אני לא בטוח שהוא עוד יעזוב את ערוץ 13. והוא כן עיתונאי ביקורתי, לא יודע, זאת לא נסגר סופית להערכתי, אבל הוא בהחלט הביא המון המון סקופים. וכשברק רביד מרים לו את הדלת החוצה, והוא איש שבסוף גם יש לו עמדות, ועמדות שהן עמדות יותר שמאליות, והוא מתנגד לנתניהו אידיאולוגית, זה מדאיג אותי. שסוגרים את מחלקת התחקירים במוצאי שבת, זה מדאיג אותי. ואירל וקלמן, וכשהורידו את אירל וקלמן, הדאיג אותך? אבל זה לא אותו דבר. אני חושב שזה החלטה שגויה, וגם אמרתי את זה. אבל אני אומר, סקופים, זה מה שאתם רוצים. לא, זה חמור יותר. הוא מקיף ונוביק פוטר, ואני לא זוכר את המסע הזה בעדו, אבל אני רוצה להזכיר שפוטרו כמה עשרות עובדים בערוץ 13, כן? אחד מהם חולה סרטן, אחד מהם אב חד הורי, ועוד אנשים שהיו מרוויחים סכומים קטנים. ומשום מה, כל האנשים הרחומים האלה, ואז רק עליהם אנחנו שומעים. היום שמעתי, בלי קשר לזה, אבל שמרית מאיר אמרה משפט יפה, אז אני אאמץ אותו, הוא לא היה על זה. היא אמרה שאנשים שיש להם הכי הרבה, בוכים שהכי רע להם. לא אכפת להם החלשים, לא אכפת להם החבר'ה האלה שפוטרו מהעבודה שלהם, התאורנים והסאונדמנים, ולכן אנחנו שומעים רק על זה. מי צייץ? אוקיי, די לצביעות, צייץ זמרת ששנה יהודים בכל... היא טוב, נתחיל עם עדכוני ויינט. רחוב בחיפה יקרא על שם אום כולתום. נהדר. מודל לחיים משותפים, זה עיריית חיפה. זה רחוב לוחמי הגטאות, אם אני לא טועה, בחיפה. שונה לרחוב אום כולתום. היינו בדיון הזה כבר. לא משנה, אבל עכשיו שונה השם. ושנייה, זמרת ששנה יהודים בכל ליבה, וקראה לשחוט יהודים בהופעה. זאת הטענה. שהיא קראה לשחוט יהודים, מקבלת רחוב בישראל בושה. עכשיו אני אגיד לכם משהו. קודם כל, די לצביעות לדעתי, מהציוצים שלו, הוא לא אשכנזי, הוא מזרחי. ואני יודע, ודיברנו על זה, שהרבה מזרחים גדלו על הניגונים והפיוטים היהודיים, מנגינות של אום כולתום. אבל, אוקיי, יש סטטוס קוו של מוזיקה שגם משמיעים בבתי כנסת. אני מבין את זה. אבל צריך לתת לשם, אם היא קראה לשחוט יהודים. למה לא? צריך לתת... קודם כל, אני רוצה, כמו שאמרת, תביא לי את זה שהיא אמרה לשחוט יהודים. אני לא אמרה. היא הייתה כמובן בעד נאסר, אבל והיא... כולם היו אז. היא בכתה על הזה, על הכיבוש... היא על לא אמרה? על כיבוש סיני, לא. ועל על, כאילו, על מלחמת ששת הימים, על המחלה המצרית הגדולה. הייתה פטריוטית מצריה, בדיוק. עכשיו, אני חוזר על מה שאמר, אמרתי את זה, אלי אמיר. הוא אמר, שאבא שלו אמר, אנחנו... איזה זכות יש לנו שנולדנו במאה, שבה קמה מדינת ישראל וששמענו את זמרתה של אום כולתום. זכינו לשמוע את זמרתה. אבל קצת צורם, רחוב לוחמי הגטאות. זאת אומרת שאם אתה שואל את היהודים המזרחים שגדלו, ובכלל אנשים שאוהבים מוזיקה, לאו דווקא מה... רחוב לוחמי הגטאות? כן, אני חושבת שלא קרה שום דבר. קודם כל, זה שמתייגים אותה באופן הזה, זה אנכרוניסטי, זה להוציא את ההקשר ההיסטורי בכלל. הייתה מצריה, בתקופה של נאצר, כמו שכולם דיברו אז, גם היא דיברה אז, מדובר על אחת הזמרות הגדולות. וגם הרבה יהודים דתיים מאוד. אני זוכרת את הבית... כאילו זה... טוב, כמה שלא לוחמי הגטאות, לי יש בעיה באופן כללי עם שינויים של שמות, במיוחד לשמות שיש להם משמעות בהיסטוריה, וזה קורה לא רק באום כולתום, זה קורה גם הרב עובדיה יוסף, שהיום מקבל הרבה רחובות וזה בסדר, אבל זה בא על חשבון רחובות אחרים, זה מאבק. בלוחמי הגטאות בכלל יש בעיה, כי חלק מהלוחמים האמיתיים של הגטאות, רק אם היו ימנים וביתריים, כן, לא קוראים עליהם שמו, פאבל פרנקל, שיש עליו רחוב אחד או שניים בישראל. ברור. אז לי זה כואב מהמקום הזה. אוקיי. טוב, רבותיי, בואו נצא להפסקת פרסומות אחרונה. אנחנו מתקרבים לסיום התוכנית, אז תהיו בקשר. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ותכף 10. בואו נמשיך. ואנחנו לא נמצאים ביום-יום, שעה-שעה עם הילדים ברשת, ובתקופת הקורונה ובתקופה של הקיץ, האיום הזה הוא גובר. זה זמן, אגב, כן להזכיר להורים ולילדים לחייג 105. זה זמין 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, ובאמת המוקדנים שלנו, גם במערך האזרחי, גם במערך המשטרתי, יענו ויתנו את הטיפול. אוקיי, הנתונים, למעלה מ-1,100 ילדים ובני נוער נפגעו מינית ברשת במהלך חודש אפריל. תגיד, מה זה?
לא הבנתי מה זה קורה פה ברשתות? אני אגיד מה זה פגיעה מינית ברשת. שמטרידים מינית? מטרידים ילדים. מי מטריד את מי? מבוגרים. מבוגרים שמתחפשים לפעמים לילדים, או מגמים את עצמם לילדים. אבל זה נשמע לי מספרים מופרכים. זה לא מספרים מופרכים. רוב הפגיעות מתרחשות באינסטגרם, וואטסאפ וזום. איך הדבר מתגלה? הילדים מתלוננים או מספרים להורים שלהם שקרה משהו חריג. קודם כל אתה צריך להבין, הילדים היום כולם בתוך המסכים. כל היום בתוך האפליקציות, בתוך העולם הזה. כן, זה מה שקורה. איתמר, אתה רוצה לדבר על זה? כן, יש לי בת 13.5. זה כמובן, האנשים האלה הם חלאות והם חולים, וצריך לעצור אותם. והנתונים האלה סבירים, כי זה המרחב פעולה עבר מגני ילדים וכל מיני מקומות כאלה לרשת, כי זה מאוד מאוד קל לשמור על אנונימיות. אבל האחריות בסוף היא על ההורה. נכון. שמרו על הילדים שלכם. נכון. גם אם זה אומר לחטט להם קצת, זה ברור, לחטט ולעצור. זה עדיף משיתרידו את המינים. נכון, אני רוצה להגיד רגע על האיש, או, נהדר. אני רוצה להגיד על האיש הספציפי הזה, שדיבר עם יערה, זה חגי... שלושת השבועות. חגי רזניק, שהוא המנכ״ל של המשרד של אורלי לוי אבוקסיס, המשרד לקידום קהילתי, וזה אחד האנשים היותר מדהימים שנמצאים בשירות הציבורי. העלייה הזאת הייתה מאז שהיא נכנסה לתפקיד? מה? במספרים? במספרים יש מצב, אבל לפחות היא חושפת את זה. אבל לפחות היא חושפת את זה, וכן שמה על זה דגש, וזה דגש חשוב, בטח בתקופה הזאת שהילדים באמת יותר בבית ויותר יושבים מול המסכים, וחייבים לשים על זה דגש, ומישהו צריך לטפל בדברים האלה. תראו, גם הפגיעות בתוך הבית, בבתים שהם עם אלימות במשפחה, בוודאי בתקופה של סגר, אנחנו מדברים סגר, חושבים על עבודה, חושבים על לא לראות חברים. אנשים, לפעמים סגר זה גיהנום עלי אדמות בתוך הבית, בדירות קצנות וצפופות, ויש השלכות חברתיות קשות למצב הנוכחי, לא רק בארץ, בעולם. התקופה הזאת היא תקופה שלא תיגמר בקלות, התקופה הזאת שאנחנו חיים בה. 2020, אנחנו גם לדעתי... לא, לדעתי זה לפחות שנתיים, שלוש עכשיו. אנחנו נמצאים בהתחלה של משבר שהמורכבות שלו היא הרבה מעבר. העניין המיני הוא דבר כרוני שקיים בלי קשר לסקר ובלי קשר לכלום, ובאמת, אני מסכים לחלוטין שההורים הם... המפתח לכל. כמו שההורים מפתח להמון דברים. נכון, נכון. לכל כנראה, כן. נכון. ולפעמים נותנים את המפתח לרשתות החברתיות ולמסכים. דרך אגב, הורים הם גם מפתח לחינוך לאנשים שלא יטרידו מינית ולא ישתמשו במניפולציות ובכוח שלהם על מנת להסיק את הדברים האלה. בוא נגיד שאם אתה בא לילד שלך ואתה אומר לו, אבי, אל תטריד מינית, יש לך בעיות יותר גדולות מ... אתה יודע, אבל זה גם לפעמים דברים שאנשים קיבלו מהבית, דברים שאנשים עוברים בדור. זה סיפורים מפה ועד הודעה חדשה. אוקיי, טוב, בואו נמשיך, בבקשה. שנה, אשרינו בטוב חלקנו, שזכינו לקרב לרבה. אינו. וואי וואי, אין אומן השנה. אין אומן. בעלך נוסע לאומן בראש השנה? באמת? זה הרבה שנים. השנה תצטרכי לספוג אותו בבית. היה איזה כפרה עליו, רק שישאר. היה להם שיטות דרך אגב, הוא היה נוסע הרבה עם אביתר בנאי, הם היו נוסעים קודם למז'יבוש. תשמעו, זה סיפור חזק וזה ראש השנה מאוד חזק, ואני לא יודעת מה אנשים יעשו, כי זה... זה כל כך עמוק הנסיעה הזאת, והיא כל כך... וואי, כל וואי. השנה מוחזקת על הנסיעה הזאת מבחינה רוחנית, וזה הולך להיות לא קל. אני הייתי פעם אחת באומן, האמת שהיה חזק מאוד, ואיך שחזרתי, התחתלתי, ברוך השם. אני נסעתי, בכיתי על הציון של רבי נחמן, אמרתי לו, רבנו, אני רוצה... אם זה מנחם אתכם, אז גם מידבר ננחם. אין מידבר. זה ברא אותם. זה אתם כבר, שכל אחד יעשה לעצמו את ההשוואה. איך אתה מתחבר לנושא הזה? דווקא הבת שלי נסעה לאומן. הבת שלי נסעה. איך היה לך חוויה? מה, בקטע אנתרופולוגי? לא, בכלל לא. בקטע שהיא... הרבה אנשים נוסעים. והיא חזרה משם מחוזקת והכל. וואלה? כן, כן. תשמע, אני לא דתי ואני, יש לי בעיה עם זה, אבל אני לא רוצה לבקר את האנשים שנוסעים, כי יש, לא יודע, לא בא לי לבקר אותם, סתומה בראש לכם. אני, יש לי, לא יודע, לצאת מארץ ישראל בראש השנה הזה. זה הזמן להעלות את... יש דיבור על זה דרך אגב. של רבי נחמן. אבל זה לא יקרה, זה לא יקרה. נכון, היה תכנונים. אני גם לא נוסעת אף פעם. לצאת מארץ ישראל ביום מדהים. אני לא נוסעת לחוץ. לי זה קשה, אבל... תקשיב, אבל אני חייב להגיד לך שאני הייתי שם בראש השנה. לא מבקר אותם, לי זה נראה ככה. וזה היה חזק בצורה יוצאת דופן, בתפילה.
שמשארים ניגון שעות. אני לא מבין, אני לא חלק מזה, אז למה יש לי לבקר אנשים שעושים? לא, אבל ליאן... לא, אני לא סתם שרים, זאת בתפילה, אני מדברת בתפילה. בבוקר, שחרית, שעות, דבר בטוב. כן, אנשים... זה תפקיד מאוד מאוד חשוב, באמת מבחינה אנתרופולוגית. כל העליות לרגל. זה עלייה לרגל. בעם ישראל לאורך שנים ארוכות היה עניין של צדיקים. אני הייתי בכל מיני עליות, מקומות של עלייה לרגל לא יהודים דווקא. הייתי בלורד, איפה שבאים נחים למעיין ונכנסים למים. אתה רואה את את הנצרות הזאת, את האקסטאזה הנוצרית, אז זה בעצם ממלא תמיד אותו תפקיד של, באמת רוחניות, וזה פתאום נפגשים עם הרוחניות בצורה... כן, אני בעוד ראיתי את זה, ובשם התחברתי לרוחניות היהודית, וכשחזרתי לפה אני רואה אחרת אותה. זאת אומרת, התחברתי אליה, כשהיום כשאני רואה חרדים, אתה יודע, כשחילונים רואים חרדים, הם רואים איזה משהו פרימיטיבי, לא מובן הרבה פעמים זר, אבל דווקא כשאתה רואה במקום רחק אחר, ואתה לומד להעריך את זה ולהתחבר, אז אתה לומד לקבל את מה שיש לך ביד ולהעריך אותו. זה היה 90 שניות, 30 שניות, על רוחניות ארץ ישראל ואהבת הקדוש ברוך הוא. בואו נתקתק. עם בועז? לי יש להגיד, לדבר על כתב עת בשם יהי. כתב עת ימני שצמח פה בארץ, ועכשיו הוא עושה גיליון מיוחד שעומד לצאת על ההתנתקות, 15 שנה להתנתקות. שילחו חומר לכתב העת הזה. הוא לא קשור אליי בכלל, אבל הוא, לפי דעתי, יש לו תרומה אדירה, כי אין כתבי עת ימניים, יש רק בדרך כלל של השמאל. יפעת ססה ביטון, יושב ראש ועדת הקורונה, אני כמתאמן מצדיע לך, אבל גם כאזרח, עשית שרירים ועשית שרירים יפה. וזה מה שאנחנו רוצים מפרלמנטרים, מימין ומשמאל, מהליכוד, מכחול לבן, ממרץ, מכל מקום, קצת ענייניות, לדרוש מהממשלה תשובות ולקבל החלטות בלי מסו פנים ובלי חשש מהבוס. אז יישר כוח, ואני מקווה שתהיו יפעת ססה ביטון. שאשא. היום פוטרה מהניו יורק טיימס, או התפטרה יותר נכון, ברי וייס, היא כמובן יהודייה, היא צורפה לשם לפני כמה שנים אחרי הבחירות כשטראמפ נבחר. היא מגדירה את עצמה אשת מרכז שמאל, במונחים שלנו היא שמאל. אני מאוד ממליץ לכולכם, לכו תקראו את מכתב ההתפטרות שלה. היא מתארת שם איך התנהגו אליה בארס, באנטישמיות, בגידופים, רק היא העזה להגיד דעה שונה. היא גם טוענת שאנשים של הניו יורק טיימס פשוט השתיקו את הדבר הזה ולא התייחסו לטענות כלפיה. לא נדבר על זה שהיא אישה כבר, ובניו יורק טיימס דבר מאוד מאוד בולט הדבר הזה. לכו תקראו, זה יקרה גם כאן. לא דיברנו הרבה על הקורונה, אבל אני מקבלת היום מאנשי רפואה מספרים מפחידים, מדברים על זה שנגיע באוגוסט ל-350 מונשמים, ושאיכשהו המצב הזה לא הולך להיות פשוט. אני מציעה אולי, כדי לא לפגוע לגמרי בכלכלה, לנסות לחשוב על סגרים שיהיו דווקא בסופי שבוע או בלילות, למצוא דרכים איכשהו למנוע את החגיגה הגדולה הזאת, שגם יפעת שאשא ביטון פה פתחה את הבריכות ואת חדרי הכושר. לדעתי אנחנו לא קולטים כל כך כציבור וכעם לאן אנחנו הולכים, וזה לא פשוט. ואני רואה שאבישי גרינצייג צייץ, הגיע הזמן להיפרד מאנשי השמאל, נמאס מהפעילים האלה שיש זרה פועמת בהם, זו אותה אש ששרפה את הבית השני ומאיימת לשרוף את הבית השלישי. זה לא קומץ, זה לא עשבים שוטים, זו הערוגה כולה. גרינצייג? לא. מוזר, לא? למה? גרינצייג הוא קצת מוזר, כן. לא יודע, קצת זה, טוב, לא יודע, ערב... אומר להיפטר מהם? לא, לא הבנתי, בשמאל, ערב לא קל בסך הכל, דימוש. לא, ערב לא קל, שלושת השבועות, וזה... אני קצת, אני יוצאת מהערב הזה קצת מעורערת וקצת בחשש. את עדיין סרט. כן, אני חושבת שאנחנו... מי שלא היה איתנו בתחילת התוכנית, אז דינה הייתה בהפגנת השמאל ופשוט ירקו עליה בגלל שיש לה לוק של דוסי. אבל אני חושבת שאנחנו צריכים מאוד להיזהר על מה שמחזיק אותנו ביחד ועל החברה שלנו, ואני חושבת שפשוט צריך לשים לב מה קורה. צריך לא ללכת להפגנות של השמאל. זה כן, זה בטוח. זה הלקח שלך, לא הולכת להפגנות של השמאל. אחת מהם. אגב, בניסיון, כי פעם הייתי שם, ואני יודע בדיוק מה זה. אולי צריך גם הנהגה שלא משתמשת בפילוג ובשיסוי בשביל להרוויח עוד כמה מנדטים, ואחרי זה מתפלט שזה התוצאה. ההנהגה של השמאל. באמת? אני לא זוכר שאנחנו בהנהגה כל כך האחרונה, אתה יודע. רבותיי, תודה שהייתם איתנו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, תודה לאיתמר פליישמן. תודה לבני ציפר, תודה ל... כפיים, אנשים.
תודה לדינה דיין, תודה ליריב אופנהיימר, תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר בעזרת השם בשעה 21:00. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. בועז, שומע אותנו? בועז, בעצם זה האולפן הפתוח היום בבלפור. הוא מדבר לטלפון, הוא לא שומע אותנו.